תעשה לי חצי מנה. לא, בסדר, אני פשוט... חברצ'יק, חצי מנה, חצי קזר, חצי קוסקוס. ותביא לי במנה שלמה אבל. אז לא, לא ישמור עליו. דפקתי לך דפקו לך את הרכב. אבא, דפקו לך את הרכב, את המנה השנייה. מה? דפקו, עכשיו דפקו לך את המנה השנייה. אמרו, תשאר פה, לחפות. לאן הלכת? לחדר כושר. בוא, ליד הבא. אז לאן הוא ילך? לאבו אברמוש? אתה בשם אותך שם? לקח את הרכב. זה שלי או שלך? של... בא. זה היה בנצלת שלי? כן. ירבית בה. איך האוטו שלי? אז בוא. איך הבית? חיובי? חיובי. כמעט להרוג אותנו בנסיעה, אבל בסדר. מה הוא עשה? כמעט הרג אותך? למה? לא, הוא עשה... מה? לא משנה, שכחו מה שאמרתי. איך האוטו? למה הכמון הזה כאלה? אתה מנקה לי אותו? לא, מה זה מסריח? בפנים הוא לא מסריח, רק מבחוץ. לא נכון. קשה לך לנקות אבק ככה, מה זה סמכות כזה? לי איזה אבק? בתוך האוטו? יש אבק? אז לא יהיה אבק, אמא, באמת. למה שיהיה אבק? יאללה, בוא נשאר. אז רגע, שטפת לי אותו? ממש לא. מה, לא? רובי עצבני, רובי עצבני. כועס, ראית איך הוא נהיה כועס? מה יש לי? למה הפרצוף שלך עצבני? מה קרה? לא עצבני, למה אני עצבני? שמח. שמח שאני עצבני? ככה אתה שמח? זה שאתה לא שמח. לאן זה מתערבב? יש. אתה רואה שאתה עצבני? לא, הוא לא עצבני. אין יותר מעצבן שאומרים לך שאתה עצבני, שאתה לא עצבני. ואז אתה נהיה עצבני. כן, בדיוק. un amor. נו אמור, יאללה אמור. שים לי טחינה לידי. יאללה אמור, יאללה אמור. זה השיער ואני רוצה גם זיתים שאני אוהבת לאכול. תודה. נו, למען הבאת לי אתכם, שיהיה לי הרבה בקשות. לא, אמא. כמה מלח? עכשיו כמה תלונות, גולן. זה מתחלק. יש את הבקשות ואז את התלונות. אז רגע, אז היית בחדר כושר גם היום? היית עם אליאן לבד? די, גם אני רוצה לחדר כושר, זה לא הוגן. כן? היי, זה לא הוגן, גם אני רוצה לחדר כושר. אתה מבסוט הבטח שלקחת אותה עם האוטו. שלום לך, איך בחוץ? שלום מתוק, מה נשמע? סליחה, גם אני רוצה חדר כושר. היה לכם נחמד? איך היה להם ביום הולדת? למה היא לא באה לאכול אז? הם יוצאים גם היום ביורדת. איפה היא עובדת? במה? מה זה? בקונגרס. זה גם אולם? זה איפה שהיא הרתה את הגידול הזה של הברמן? היא הרתה באינסטגרם או באיזה מקום, איזה מישהו שמתנדנד על הברמן? זה היה אז איפה היא עובדת? באיזה מקום?
אמא, הוא אמר לה עכשיו. לא, לא מכירה את המקום. הייתי בעיה. אז איך היא הגיעה למקום הזה? זה בקריות? אז היא הציעה לה לבוא לעבוד גם? ואז... זה בר, זה רק מעל גיל 18 אפשר לעבוד שם. לא, לא מכירה את המקום. מה הם מוכרים שם אוכל? שם אוכל טעים? אוכל, דווקא אוכל? באמת? מה זה המקום הזה? מה זה, מסעדה? כמו מנות? כמו מנות ואור. יאללה, זהו, שים את זה. גם אני רוצה חדר כושר, זה לא... איפה זה נמצא? בתוך הקונגרסים? מה זה, מקום חדש? גם אני רוצה חדר כושר. הוא מכיר את המקום. מה את רוצה, להביא את זה לפה? את מי? האוכל. בואו תוציא אותו, נראה קודם איך זה נראה. אמא, גם אני רוצה חדר כושר. מה עוד רצית? זיתים, לא? הופה! מה זה הבא, אתה מקיא? השף הופה! השף. בהקה. השף הכושל, סתם. מה אתם אומרים לך? בטוח יצא מעולה. אבל... תביא כוסות. אבל זה מבחן הטעם קודם. כוסות. תביא את הצלחת הגדולה. בוא נראה עוד אותך. יש פה אחת. קח, בואי. לא לשבור את הצלחות, חברים. לא כזה סטיק, לא. טוב, חבר'צ'יק, היה נעים מאוד להכיר אותך ולהתראות. צריך לעשות תבנית מלאה בירקות, מה יש פה? בסדר, מה יש פה? מה יאכלו? אביב? איפה מספיק אוכל? 6 מכל דבר? מה, אתה לא סופר? מה, אתה רציני? מה זה 6 מכל דבר? מה יכול להיכנס בסיר? מה אתה רוצה? שמתי את הבשר ושאלה לי. לא, זה לא מספיק. אתה לא מבין. ואין לך שכל לחשוב לבד, אם זה לא מספיק? אני לא חכם מספיק. מה תפסיק להיות כזה? יאללה, תביא לי לאכול.
קטעים, פשוט צריך לקחת מהלמטה, יש פה למטה כבר מלא. אלמוג, לאן הלכת? אני צריכה אותך. אני בדיוק הלכת להרים את הדברים, מה זה למה? יש לך את גולן. לא, אני רוצה את זה. יאללה. תעלה לבירת רינה?